שמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל קלה כל מצהלות חתנים וחופצם ונערים עם אשתי נגינתם ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה. תגונן מיני יין. פעם מן הגבלה, שיר לעירה. ולראש שהבטחת בכתובה, לדאוג בעירה, תשקיע אותה מן היין. תהיינו מה אפשר להוריד. אתה מאתגר אותו עם שתי ידיים. מצוין. אוקיי. אוקיי. אל תדאגי, לא שחק. וכמובן...